פרשת מטות מסה, אנחנו רואים שבתקופת, זו פרשיות שמתעסקות בחלוקת ארץ ישראל ל-12 השבטים. בסוף הפרק למד ד', כשהקדוש ברוך הוא מחלק ל-12 השבטים, אנחנו רואים שהוא מתייחס בצורה שונה לנשיאים משלושה שבטים. הנשיאים משבט יהודה, שלושת הראשונים, שבט יהודה, שבט בנימין ושבט שמעון, לא כתוב שמה תואר של נשיא. ואלה שמות האנשים למטה יהודה, כלב בן יפונה. לא כתוב נשיא כלב בן יפונה. בנוסף לזה, בשאר השבטים כתוב הוא למטה בני דן למשל, ואצל יהודה כתוב למטה יהודה, לא כתוב בני יהודה. זאת אומרת, יש פה שני מילים שלא מופיעים בשלושת השבטים האלו, לא בני ולא נשיא. אורח חיים נותן תירוץ, שני תירוצים, אני אתמקד באחד מהם במקום. הוא אומר שבעצם כלב בן יפונה, לקרוא לו נשיא, זה קצת חוסך כבוד. הרי הוא מזרע המלכות, הוא יקים את המלכות בן דוד, שבט יהודה, לכן זה לא שייך לקרוא לו נשיא. שבט שמעון לא שייך לקרוא לו נשיא מסיבה אחרת. היה שותף בחטא של קוסבי בצור בפרשה הקודמת, שמזה 14,000 בני ישראל נהרגו, לכן לא שייך לקרוא לו נשיא. לגבי בנימין גם, בנימין גם היה ראשית של המלכות, כאשר שאול המלך היה מזרע בנימין, לכן לקרוא לאלדד נשיא זה קצת ירידה בגרדה, בדרגה, כאשר הוא בעצמו היה נביא, ונביא יותר גדול מנשיא. אני חשבתי שאולי אפשר להגיד פירוש נוסף, כאשר כשאנחנו מתייחסים, הרי שלושת השבטים האלו, בית גנזי מזכיר את זה, בית גנזי אומר שבעצם הר הבית היה באמצע נחלת בנימין, בגבול של נחלת בנימין ונחלת יהודה. בעצם הר הבית, מקום המקדש, נמצא דווקא בין שני השבטים האלו. ולמה? כי הם בעצם מסמלים את המלכות, זה השבטים הבכירים ביותר, אבל לא רק. היות והר הבית ומקום המקדש זה לא שייך לשום שבט, זה לא שייך לשבט מסוים, אלא זה שייך לכלל ישראל. לכן כשבאים לנחול את ארץ ישראל ובעיקר את השבטים שנוחלים את הר הבית, אז לא שייך לקרוא להם נשיא. נשיא זה תואר של כבוד כלפי אדם, נשיא זה אדם מכובד. מי שמגיע להר הבית לא צריך להיות מכובד, הוא אדם פשוט. אנחנו, אין פרוטקציה בהר הבית. כל אדם יש לו את המקום שלו, כל ישראל יש לו מקום. אותו דבר לגבי בני, למה לא כתוב שבט בני יהודה או בני בנימין? כי בנים זה תואר של כבוד, של חיבה. כשאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, אז זה סימן של חיבה. אותו דבר, אין פה קרבה מיוחדת לאף אחד כדי להגיע למקום המקדש ולהר הבית. כדי להגיע לבית המקדש, כל אחד יכול להגיע, לא בגלל הריחוס שלו והתפקיד שיש לו בקרב האדם, ולא בחשיבות שלו, ברמה הרוחנית והתורנית שלו, שיש לו איזשהו ייחוס שצריך להתקרב יותר לקדוש ברוך הוא. בעצם מזה אנחנו רואים שהר הבית, מקום המקדש, שייך לכלל ישראל, ולכן בשני השבטים האלו לא צוין בני, ולא צוין לא את המילה בני ולא את המילה נשיא. כי אנחנו אנשים פשוטים, כדי לזכות בהר הבית, אנחנו, זה שייך לכל ישראל ולאנשים פשוטים. לכן בתקופה הזאת אנחנו צריכים להתחזק, למרות מה שעושים היום בהר הבית, אם אתם שמתם לב, יש תמונות של מעין הריסה, שכרגע הערבים חופרים תעלה באמצע המקום המקודש ביותר, כדי להכניס חשמל. להכניס קבל חשמל, זה ממש כואב הלב לראות את זה, ובימים קשים האלו אנחנו צריכים לצאת מהאדישות, להתקרב למקום הקדוש הזה, לעלות בתערה ובמהרה בימינו, אנחנו ניגאל ונבנה את בית השלישי.